יש מצבים שבאמת הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נרד לתוכם. אבל מה? אז אם הוא רוצה שנרד לתוכם, ולא רק שהוא רוצה, הוא גם מוריד אותנו לתוכם, אז מה הבחירה שלנו? הבחירה שלנו זה לא להסכים עם זה, לא להפסיק לצעוק לשם. לכן רבינו אומר שבתורה ג', לא סליחה, לא בתורה ג', בשיחה ג', בשיחות הר"ן, שהעיקר זה שאדם לא יפסיק לצעוק לשם. שכל עוד האדם צועק לשם, כל הבנותיו יתהפכו לזכויות. ורבינו אומר שם את הלשון הזאת, ויש בזה סתרי נסתרות. לכאורה, מה סתרי נסתרות? יש עבירות, יש תשובה. למה רבינו אומר את הלשון הזאת ויש בזה סתרי נסתרות? כי רבינו רמז לנו את העניין הזה, שיש דברים נסתרים מאוד, שבאמת האדם צריך לרדת, והעיקר שלא יתייאש ולא יפסיק לצעוק לקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה הכל יתהפך לטובה. וכל המצבים? אז הכלל הוא כזה, כל עוד אדם עושה את מה שביכולתו, בפרט בתפילה, ברצונות, בפרט שהוא מקושר עם הצדיק, אז במצבים כאלה, במצב הזה כן. העיקר זה שאדם לא יהיה בהפקרות, לא מפקיר את עצמו, הוא משתדל. זה שאדם כאילו חופשי, לא יותר המתוות. כן, במצבים כאלה כן, אז באמת זה כל המצב. זאת אומרת, זה האדם, האדם בבית הלוקים, מה? מה זה אומר? זה אומר שאנחנו, זה לא הרחבנו בזה, שעדדים את בית אלוקים, שאנחנו עכשיו נקראים ברוחניות, בתיקונים של פסח, עומר, שבועות, אנחנו נקראים ילדים קטנים. זה מושג, זה זמן היניקה, ואנחנו נקראים, ביחסיות של שלושת הזמנים האלה, אנחנו נקראים ילדים, וילד מדדה. אנחנו מדדים עד לזמן הגדלות. זמן הגדלות זה שבועות. בשבועות מקבלים את כל האור של הגדלות. לכן זה לשון עדדם. לכן רבינו אמר, הלכה למעשה, כל אחד זה קשה, זה נכון. רבינו אמר, הלכה למעשה, אחרי הכל, אל תפסיק לרצות ולצעוק ולהתחנן לפני השם. לא משנה בסופו של דבר מה היה. היום התעייפת, הלכת לישון, בסדר, תקום אחר בבוקר, תחזור לזה. רבינו אומר, זה עולים שמיים ויורדים תאומות. זאת אומרת, האדם פתאום, יום אחד הוא מלאך. אחרי זה, מחרת הוא מצומצם, אחרי זה הוא קר, ופעם קר. אבל זה נכון. רק זה אחד הדברים שמאפיינים שעדיין הנפש לא בתיקון שלה. אז אין את האיזון הנכון. זה נקרא עולם הטוב. לפני שאדם נמצא בתיקון, אז הוא בבחינת ריבוי אור ושבירת כלים. ריבוי אור ושבירת כלים. בעולם התיקון יש כלים לקבל את האור במידה הנכונה, וכלים לקבל את האור במידה הנכונה, פירוש הדבר זה ללכת בהדרגתיות ובמתינות.